שאמרת יושב אצלי בראש, ואם את כבר ויתרת תדעי שאין לך ממה לחשוש. כן, את תתרגל לחשוב ולפחד מכל דבר, אם לא תנסי מה כבר לך נשאר. ובלילות התשובות זר, רוצה את זה ולא יודעת מה בדיוק ומה זה אבל עכשיו את כאן עכשיו, אל תעצרי תקשיבי ללב שלך, הוא קורא לך שתרקדי. מכל המסגרות, ואיך התגלגל שוב מכל המדרגות, וכשנזכרו שוב כל הדלתות, אז בדיוק התחלת שוב לקוות שיום אחד זה לך יקרה, זה יקרה ולא יודעת מה בדיוק ומה זה אבל עכשיו את כאן עכשיו, אל תעצרי. הרי את מקודשת לי בתורת זו כדת משה בישראל. אבל עכשיו את כאן עכשיו, אל תעצרי תקשיבי ללב שלך,